שלום, השם שלי זה רפאל אוזמו, אני שחקן כדורגל של מכבי חיפה לשעבר, אני נציגו של הרב גרוסמן בחיפה, אני נרתם, אני מתגייס עבור הרב גרוסמן בכל מקום, בכל זמן שרק אפשרי, כבוד הוא לי העניין הזה, אני משתדל להגיע לכל אירוע שבו הרב גרוסמן מייצג את כולנו, נרתם למען הקהילה, אני נמצא פה בגלל היותי כדורגלן מכבי חיפה, מכבי חיפה היא קבוצה שכמו העיר חיפה מייצגת את כלל התושבים, ערבים, יהודים, נוצרים, צ'רקסים. היום במכבי חיפה יש כדורגלן נוצרי, מוסלמי ואני חושב, ויהודים כמובן. אני חושב שהכדורגל, הספורט בכלל, הוא משהו שהוא מאחד את כל העולם. ואני חושב שבספורט אפשר להגיע למקסימום של שוויון, של חיים משותפים. והכדורגל בפרט בחיפה הוא משהו שמאפיין את העניין. תודה רבה, גרציה, שבת שלום. מולטו גרציה.